קודם כל, אלה שלא יודעים או אלה שלא הכירו, אני בטוח שאנחנו ניפגש אותו במהלך השנה. אנחנו האינטנסיביות שגם אילן יכנס למערכת היחסים וגם יובל שכבר לא פה איתנו. שיהיה לכם כיף, שתצליחו, שנצליח ביחד, ושתצליחו לעמוד בידים שלכם, אנחנו רוצים שלנו, אני חושב. למטה היו ככה כמה מאוד טובים ששיפו לראות את הילדים הגיבורים שהם רוצים ומטוסים, ואני התחלתי לישון מכיוון שבדרך כלל פחדו, אז אני חשבתי שבשונה הראשון, כמה שבאללה. אתה יודע, הוא נותן שאלה לחיים שלו בשביל כולם, שבאללה. בוא, תעמוד פה פעמים. והוא יש יום הולדת. יום הולדת.